שלום לך, דוקטור עופר ישראלי, אסטרטג, מומחה למדיניות ביטחון בינלאומי והמזרח התיכון, מהמרכז הבינתחומי בהרצליה. ערב טוב. ראשית לגבי הנאום הערב, 28 פחות או יותר, הוא ואנשיו מבטיחים לנו הפתעה. אתה חושב שיש לו שפנים שהוא יכול לשלוף כדי לרתק את העולם? תראה, נתניהו עשה את זה בעבר, אולי הוציא איזה טריק עם הציור הזה, כמו שראינו באחד הנאומים הקודמים שלו באו"ם. אני... לא נראה לי שיהיה לו איזשהו שפן אמיתי אולי להציג, הוא לא יציג הצהרה להקמת מדינה פלסטינית, אני מאמין. אני חושב שהוא ינסה לדחות את הקץ בתקופה הזאת של שלהי כהונת אובמה, עד למצב שיתברר מי המנהיגות הבאה בארצות הברית. ספר לי קצת על הסיבה שבעטיה מגיעים כל כך הרבה מנהיגים לעצרת הזו בניו יורק בכל שנה. זה רק מינגלינג? העולם מנסה, נגיד ככה, העולם המערבי בעיקר לאורך ההיסטוריה של החמישים שנים האחרונות נגיד, מנסה לבנות איזושהי אמירה אחידה בנוגע לקידום רפורמות בעולם, לקידום השלום בעולם. זו ההזדמנות למנהיגים, בעיקר הנשיא האמריקאי, לקבץ סביבו מנהיגים מהעולם, כדי לצאת באמירות כאלה ואחרות על אזורי סכסוך, על קונפליקטים שצריך לפתור. שברור לחלוטין שחלק מהמשתתפים הם רודנים ופושעי מלחמה. יש שם, אפשר להגיד בצורה אולי לא נימוסית, יש מידה של צביעות, <אז> של מנהיגים שנמצאים שם כאשר טובחים את בני עמם, או הם טובחים בני עמים אחרים, <אז> ומדברים על כל מיני ניסיונות לקדם שלום באזורם ובמקומות אחרים, אז יש, יש מידה כזאת, כן. בוא <אז> נדבר לרגע על הפגישה של נתניהו ואובמה אתמול, מה חשבת עליה? תראה, לדעתי פגישה שהייתה צריכה להתקיים, mm -hmm. הפגישה נעשתה לפחות מה שדווח, לא הייתה שם שיחה בארבע עיניים, השיחה הייתה כולה פתוחה למצלמות, יש גם, יש גם בזה אמירה, נראה לי ששני הצדדים ביקשו לקיים את הפגישה, לשים עליה V, ראש הממשלה היה צריך את זה לצרכים פנימיים וגם כמובן לכיוון ל ל לקשור את הנשיא אובמה לכך שההסכם הזה היה טוב מבחינת ישראל, yeah. אולי גם מידה מסוימת של תודה אשור, אסור לשכוח את זה. אבל גם אובמה היה צריך את זה לצרכים פנימיים, כלומר הוא היה שם בשירות הילרי קלינטון. אני חושב שגם אובמה צריך את זה לשני, לשני mm -hmm. שתי מטרות עיקריות. קודם כל הוא מדבר אל ההיסטוריה, האדם הזה כבר כשהוא נכנס אל, אל תפקידו, הוא בדק טוב מאוד איזה מורשת הוא רוצה להנחיל. אחת מה, מהנקודות זה לשמר את היחסים הטובים עם מדינת ישראל כאיזשהו עוגן של העולם הערבי וארצות הברית במזרח התיכון, אז זה לכיוון הזה, וכמובן כמו שאמרת כדי אה, עדיין, עוד פעם, בנושא של המורשת, להנחיל את, ה, את הקשרים הטובים האלה לישראל כדי לסייע ל, ל... לנציגה של המפלגה הדמוקרטית להיבחר בסיבוב הבא. עכשיו, תראה, אה, אנחנו יודעים שנתניהו בא לשם כדי להודות, אבל השאלה היא אם הייתה ציפייה אצל האמריקאים שהוא גם יתנצל על הנאום בקונגרס. אני לא חושב. זאת אומרת, אני חושב שגם אם זה נאמר, הדברים האלה נאמרו... מתחת ל לרדארים, זאת אומרת בצורה ישירה אולי, אני מאמין שכן היה איזושהי נימה של, של התנצלות, אני לא חושב שהאמריקאים סברו שראש הממשלה יכול להגיע למהלך כזה, ולכן הם גם לא ביקשו, ביקשו התנצלות כזאת, מכיוון שזה גם מבחינתם זה שבירה של כל החוקים. זאת אומרת, אם היו מבקשים ועומדים על הדרישה הזאת, הם היו יודעים שלאחר מכן היחסים כבר לא יחזרו כן. לאותם, לאותם פסים שהם היו לפני כן. אמרת קודם, מורשת אובמה, ומדמנו הרבה על כך, וגם קיבלנו על זה אישור הבוקר, שאובמה יציע איזשהו מתווה לשלום בסגנון מתווה קלינטון, בתפר הדו-ראשי הזה, כלומר לא התפר הוא דו-ראשי, אלא התקופה היא דו-ראשית, שבין נשיא נבחר ונשיא כן. מכהן. צריך להפריד, זאת אומרת, קודם כל התקופה הזאת היא באמת מבלבלת. מהשישי, מתחילת נובמבר בחירות יש mm -hmm. נשיא נבחר, ואז ב-20 בינואר נכנס הנבח... אה, הנשיא הנבחר לתפקידו, ובתפר אובמה אה, אה, יכהן בתפקיד. בתקופה הזאת צריך לעשות הבחנה, תלוי מי ייבחר. זאת אומרת, אם תיבחר קלינטון, mm -hmm. או אם ייבחר טראמפ, יהיו שם, יהיו לזה השלכות אה, שונות לחלוטין. לדעתי, אם קלינטון תיבחר, אני חושב שההתנהלות של אובמה תהיה קצת יותר רגועה. זאת אומרת, הוא כבר ידע איזה נושאים היא תקדם, או איזה נושאים היא תפעל כדי לשמר במורשת שלו. אם טראמפ ייבחר, אנחנו דווקא יכולים אולי לצפות להתנהלות אולי יותר לעומתית של אובמה כלפי מדינת ישראל. כן, אתה יודע, דיברנו קודם על האפשרות שאובמה עושה את זה עבור הילרי קלינטון, ושזה משרת אותה במסע הבחירות. ועולה עכשיו השאלה, האם נתניהו ייפגש עם מי מהמועמדים, אז אולי טראמפ דווקא צריך להרגיש הרבה יותר נידי, נזקק, כי הרי את שלוחה של קלינטון, כבר אני חושב שההתנהלות של ראש הממשלה בסיבוב הזה, להבדיל מהסיבוב הקודם, mm -hmm. לפני ארבע שנים, היא התנהלות מאוד מאוד נכונה. זאת אומרת, הוא משמרים מדיניות של עמימות, אולי אפשר להגיד, לגבי המועמדים. כמובן שאין העדפה של מועמד כזה או אחר, אז מהבחינה הזאת אפשר לתת ציון מאוד מאוד גבוה ביחס לסיבוב הקודם. מה צריך לעשות? אני חושב שהיה ואחד וה... מהמועמדים ולא מדינת ישראל יפנו אליהם, אלא הם יפנו ל ל בצורה רשמית ל למשרד ראש הממשלה ויבקשו פגישה כזו או אחרת. אני חושב שבמקביל נצטרך לקיים פגישה עם המועמד או המועמדת השניים כדי לא uh, לדבוק באף אחד מהם. בוא נדבר לרגע על סוריה, ואחר הצהריים מתפרסמת ידיעה לפיה הנשיא אסד, ראינו את זה גם במבזק, מדבר בריאיון evet. לסוכנות הידיעות AP על כך שהאמריקאים, שהם בעצם השושבינים יחד עם הרוסים, הם אלה שכרתו את הפסקת האש, הם גם אלה שהפרו אותה, הוא מדבר על תקיפה בדיר הזור. איך אתה רואה את הסיטואציה שם? קודם כל, אני לא רואה שהייתה שום הפסקת אש. זאת אומרת, ההתנהלות הזאת בתחילת הדרך, גם דיברתי על זה לא מעט, של כל מיני ציפיות כאלה ואחרות, שההסכמה שה... הזאת היא בין המעצמות תוביל לשקט ורגיעה אצל השכנה שלנו מצפון, mm -hmm. מצפון-מזרח, אני חושב שלא היה, לא היה על מה להיאחז בנושא הזה, ולכן צריך להרגיע, היה צריך להרגיע לפני וגם עכשיו. מי אחראי להרס אותה הפסקת <coughs> אש, אם אפשר להגדיר אותה? אני לא חושב שאפשר להצביע על השם אחד, הקונסטלציה היום בסוריה היא מאוד מסובכת, לאף אחד מהצדדים אין באמת אינטרס, מהצדדים המשפיעים אין אינטרס ויכולת אולי לכפות שם הפסקת אש, ואנחנו נצטרך או לצפות באירוע משנה מציאות, זאת אומרת אירוע קטסטרופלי <אח> מאוד שיוביל את הצדדים פשוט לשבת ולסגור את הנושא הזה, או שפשוט תהיה שם עייפות החומר והצדדים ייסוגו כל אחד מהם לאזורי השליטה שלהם. כן. דוקטור עופר ישראלי, אסטרטג ממוחלת מדיניות ביטחון בינלאומי מהמרכז הבינתחומי בהרצליה, תודה רבה. ערב טוב.